שמי אלי ריבקין, אני טכנאי ראשי ובעלים במעבדת פיקספון. כיום המעבדה מתמחה בעיקר בתיקונים של מכשירי אפל, אייפודים, אייפדים, אייפונים. כל התיקונים מתבצעים על המקום, מעבדה שקופה, הכל שקוף, מחירים שקופים. רוב התיקונים מתבצעים תוך שעה. חוויית השירות מתחילה כשבן אדם נכנס אלינו לאתר. דבר ראשון הוא רואה את כל המחירים של כל התקלות, וכשהוא נכנס אלינו למעבדה, הוא רואה דבר ראשון מעבדה שקופה, כל הטכנאים הוא רואה אותם עובדים, הוא יכול לראות את המכשיר שלו בזמן שהוא פורק. ברגע שהם מפרקים את המכשיר חוזרים אליו עם המכשיר, מראים לו, יש לך תקלה כאן, כאן וכאן, ונותנים לו הצעת מחיר. מה שחשוב לנו בשורה התחתונה זה להיות אמינים עם הלקוחות שלנו. אני מזמין אתכם לבוא ולהתרשם מהמעבדה, מהשקיפות שבמעבדה, מהשירות המצוין, מהאחריות ומהמקצועיות בכל עת, עם כל תקלה שתהיה לכם, ואנחנו מקווים שלא תהיה, אתם מוזמנים.